הנביא נאמן לא נגלה צור בורא עולם בחוכמה. נביא מבטן אמו נקדש, ושאול הוא לאל. גדל וידע עמו וידע כל ישראל. קרא לו צור ממרומיו בהיכלו, שמואל, שמואל. הייתה בת קול יוצאת בכל העולם כולו, ואומרת, עתיד צדיק אחד לעמוד, ושמו שמואל. שמואל הנביא עמד בצומת דרכים היסטורי. הוא היה אחרון השופטים וראשון לחידוש תקופת הנביאים. אחריו החל עידן המלוכה בישראל, וראשון המלכים היה שאול. מיקומו של הקבר שימש כנקודת תצפית לעולי הרגל לירושלים בזמנים קדומים. כאן עמדו דוד ושמואל וצפו לירושלים, והקדוש ברוך הוא הראה להם את מיקומו המדויק של בית המקדש. אמו של שמואל הייתה עקרה שנים רבות. היא זבחה זבח לשם ונשאה תפילה מעמקי ליבה. ובאם תפילתה תתקבל, הבטיחה כי תשאיל את הבן שיוולד לה לעבודת השם. ואכן, כך היה. נולד שמואל ברמה להוריו אלקנה וחנה. הוא הובא לשילו אל אלי הכהן, והיה יורשו הטבעי, ורוח הנבואה שרתה עליו בשילו. שמואל הנביא לא היה מנהיג צבאי, אלא דמות רוחנית עצומה, והוא שברך את שאול והכתירו למלך. הוא פעל בזמן המשבר הגדול שפקד את עם ישראל אחרי חורבן שילו, ובכוח הנהגתו הצליח ללכד את העם מבחינה רוחנית. המעשה הדרמטי הקיצוני שעשה שמואל בכוח השפעתו הרוחנית היה משיכת דוד בסתר למלך בעיצומו של הקרע בין שמואל הנביא לבין שאול. שמואל היה דמות קריזמטית, רוחנית ובעלת כוח השפעה עצום. שמואל הנביא הלך לעולמו בגיל 52. ויקבצו כל ישראל, ויספדו לו, ויקברו בביתו ברמה. באחד התיאורים מימי הביניים נכתב, מסביבות ירושלים באים, מסוריה, ממצרים, ומארץ בבל עם קהל ירושלים להשתחוות על קבר שמואל הנביא. מאות בשנים היה במקום בית כנסת, אולם לימים הפכו הערבים את המקום למסגד. במלחמת ששת הימים, בכ"ח באייר, כבשו חיילי צה"ל את המקום. היה זה ביום פטירתו של שמואל הנביא, היום שבו שבו היהודים לפקוד את המקום. בכל עת צרה ובעיה מגיעים הנה כלל ישראל להתייחד עם נשמת שמואל ולהתפלל לברכה וישועה. רבי עובדיה מברטנורה כתב, אומרים שהרבה עקרות נפקדו וחולים הבריאו בנדר או נדבה בציונו של שמואל הנביא.